אז אנחנו הגדרנו פעולת וקיישן שהיא לא רלוונטית למהנדס תוכנה. לא רלוונטית. אבל איך זה שכאילו יש לו את הוקיישן, אבל למה להגדיר לו פעולה שהוא לא עושה בכלל? נכון? אנחנו מדברים על ג'אב, אבל בואו נסתכל שנייה בהיגיון. עוד פעם, חיות, פעולת מוב, איך שלא תתפקו איתי, יש חיות שלא זזות נקודה. יש חיות שהן דבוקות לעת, הן גדלות, זה פעולה אחרת לגדול. אבל לזוז הן לא זזות, בסדר? בדרך כלל פרחים לא זזים, אבל יש גם חיות שלא זזות, בסדר? אגב, יש פרחים שכן זזים. יש את כל הדברים האלה במדבר שהם כן זזים, נכון? מכירים? מה? אף פעם לא הייתם ב... לא, לא, יש הפרחים האלה במדבר שהם זזים כל הזמן. הם כן זזים. מהרוח, נכון. נכון, אבל כן זה. נכון. לא, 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 הוא חי. כן, כן. כן, זה פרח מאוד מיוחד שהוא לא מת כשהוא זז. הוא חי ככה, כן, זה החיים שלו. הוא זז, בסדר? טוב, אנחנו נביא פעם הבא מרצה לביולוגיה, כן? תמיד. אז יש חיות שלא זזות ויש פרחים שכן זזים, בסדר? אתם מחפשים עכשיו פרחים שזזים, אין בעיה. יש עובדים שיוצאים לחופשה ויש עובדים שלא יוצאים לחופשה, נכון? אני לא רוצה לבאס אתכם, סתם, זה תוכניתנים הכי הרבה יוצאים לחופשה. לא באמת. זה כאילו, זה לא באמת ככה. ואז אנחנו מייצרים בעיה. כמו שתקווה אמרה, אם אני לא מגדיר באבא עכשיו פעולה וקיישן, אז זה יוצא לנו בעיה. כאילו, אני לא יכול, הסיוע ומנקה דווקא כן יוצאים לחופשה. אני חייב... טוב, בואו נעשה. נגיד יש לי מחלקה אבסטרקטית, תחשבו שיש לי מחלקה אבסטרקטית שיש לה שתי פעולות, פעולה A אבסטרקט, פעולה אבסטרקט A ופעולה אבסטרקט B. B. סבבה? מה אמרנו? אם יש לי קלאס, אם יש לי כמה קלאסים שיורשים מאבסטרקט, מה הם צריכים לעשות? הם חייבים לממש את שתי הפעולות, בסדר? בנות אתם איתי? דולב התייאשה ואני מבין אותה, אבל אני מקווה שלא תתייאשו. תחשבו שיש לי שלוש מחלקות, הן חייבות לממש את A, B ו-C, את A ו-B. נגיד זה מחלקה, המחלקה הזאת קוראים לה פאדר. בסדר? המחלקה הזאת קוראים לה סן אחד. סבבה? המחלקה הזאת קוראים לה סן שתיים. סליחה על שוביניזם, תכף תהיה לנו גם אימא. וסן שלוש. שלושת הקלאסים חייבים לממש גם את A, גם את B. בסדר? זה החוק. אמרתי לכם לפני רגע, והחוק הזה תקף תמיד. ואז אני אומר כזה דבר, נגיד יש מצב שפעולה B רלוונטית לזה ולזה, אבל לא רלוונטית לזה. מצב כזה בהחלט יכול לקרות, קורה כל הזמן, בסדר? אז מה עושים? אפשר להסיר אותו ריק, אבל זה עוד פעם מחזיר אותנו לכל הבלגה. אי אפשר לרשום נא. אפשר לוותר עליו.
אבל מה, אז אלה יפסידו, הם מפסידים את היתרון הזה. ואם אני לא, אם אני לא מוותר עליו, אז תהיה לי בעיה עם סן 3 שזה לא רלוונטי, אתם מבינים? אנחנו כן רוצים לפתור את הבעיה הזאת. בשפות אחרות המציאו מושג שנקרא ירושה מרובה. ירושה מרובה. איך פתרו בשפות אחרות את הבעיה? הם הגדירו שני אבות. הם הגדירו פאדר אחד ופאדר שתיים. כמו בחברת החשמל, בדיוק. פאדר אחד מכיל אך ורק. כן, בדיוק. אתם מבינים על מה מדובר? לא צריך. פאדר אחד מכיל רק A, ופאדר 2 מכיל רק B. אלה יורשים מזה, אבל סן לא יורש מזה, הוא יורש רק מזה. אתם מבינים? וזה פתר את כל הבעיה. בשפות אחרות. לא בג'אב. אני אחזור על זה שוב. אני אחזור שוב פעם. מה הייתה הבעיה? אם אני מעביר את זה לפה, אם אני שוב פעם מחזיר את זה לפה, הסן 3 חייב לממש את הפונקציה הזאת. זה חוק של אבסטרה. ואנחנו לא רוצים שהוא יממש. אז אנחנו פותרים את זה בצורה מאוד פשוטה. אנחנו עושים כזה דבר, אנחנו עושים שני אבות, 1 ו-2 יורשים גם מפה גם לפה, ו-3 יורש רק מ-1. ואז הוא לא חייב לממש את הפעולה הזאת, אבל אלה כן חייבים לממש אותה. בסדר? זה דבר מאוד הגיוני. סבבה? ואז אני אספר לכם סיפור. הוא פחות רלוונטי לג'אבה, אבל הוא חשוב בשביל להבין. ב-C++ שהיא אמא של ג'אבה, אם כבר מדברים על ירושות, הגדירו את הדבר הזה. הגדירו ירושה מרובה. ואז קרה דבר מאוד מעניין. הגדירו קלאס, בואו נצל. הגדירו קלאס ללא מילוי, קלאס פאזר, שבתוכו הגדירו משתנה X. אינט נגיד, לא משנה מאיזה סוג, X. בסדר? דבר הגיוני, נכון? ואז הגדירו לו שני יורשים, בין 1 ובין 2. דבר בסדר, מה רגיל. סן 1, סן 2. עד כאן, שום דבר פלילי. סבבה? לפי חוק של ירושות, גם סן 1 וגם סן 2 מקבלים במתנה את ה-X הזה. ירושה זה אומר לקחת מאבא את כל מה שיש לו ולקבל במתנה. אוקיי? אז גם בסן 1 וגם בסן 2 יש X. ואז ב-C++ אפשר לעשות כזה דבר. זה כבר פלילי. אני יכול להגדיר קלאס פלילי. אני יכול להגדיר קלאס סן 3. לא סן, איך אומרים נכד? גרנד סן? שזה נקרא גילוי עריות? בעברית, לא? שהוא גם יורש מפה, לא יודע איך זה נקרא ב... אבל אבא ואמא הם אחים. אתם יודעים למה ביהדות מתנגדים לדבר הזה? אז מה קרה? כמה איקסים יש לגרנד סן? לא, שני. אחד הוא יורש מפה, ואחד הוא יורש מפה. איך הוא יודע להביא? הוא לא. זה בעיה חמורה, לא. לא, לא, זה לא פעולה, זה שדה. איקס. יש לו שני שדות איקס. שהם אותו דבר לחלוטין, אבל הם שניים. שכפול... אם אני כותב grandson נקודה
נכון. אם אני כותב grandson x, אנחנו לא יודעים לאיזה x זה פונה, ל-x הראשון או ל-x שני, יש לו שניים. הצורה הגיאומטרית הזאת נקראת או מאויין, נכון? טוב, לא ציירתי את זה יפה, או יעלום, כי זה דומה ליעלום, נכון? צורה של יעלום. אז לבעיה הזאת קוראים ב-C++, בעיה ידועה, קוראים לה בעיית יעלום. ב-C++ יש, ב-C++ יש, כן. אז מצאו כזה פתרון ב-C++ שהוא לא טוב לבעיית יעלום או מאויין. ג'אווה אמרו, אנחנו לא ניכנס לה. אנחנו לא ניכנס לדבר הזה. חבל, בעיית יעלום זה בעיה ידועה. אנחנו רוצים שפה נקייה, בלי כל מיני בעיות גנטיות, בלי תסמונת דאון, לא רוצה. בסדר? אנחנו לא נעשה ירושה מרובה. הדבר הראשון שהם אמרו, הם הורידו כל מיני דברים מ-C++, ירושה מרובה זה הדבר הראשון שהם אמרו. בסדר? אבל רגע, אנחנו רוצים שזה יקרה. אם אנחנו מבטרים על ירושה מרובה, אין לנו אפשרות לעשות את זה. אתם מבינים? אז בג'אווה המציאו פוטנט גאוני. במקום אבא, זאת אומרת יש לנו אבא, הם הגדירו גם אמא. לאמא לא קוראים קלאס. לאמא קוראים אינטרפייס. זה לא רק ש. נקרא לזה mother. מה זה אינטרפייס? זה קלאס אבסטרקטי, זוכרים? זוכרים קלאס אבסטרקטי? קלאס שאי אפשר לעשות. מה זה קלאס אבסטרקטי? קלאס שאי אפשר ליצור מופעים שלו. אבל הוא לא רק אבסטרקטי. הוא מכיל אך ורק פונקציות אבסטרקטיות. וזהו. איפה אני רושם את זה? יש לי פה בעיה של מיקום. אני יודע איפה אני רושם את זה כך. אינטרפייס הוא קלאס. הוא נקרא לא קלאס, אבל זה קלאס. הוא נקרא, אינטרפייס זה קלאס אבסטרקטי, שיש לו אך ורק פונקציות אבסטרקטיות. אין לו שדות, אין לו שדות, ואין פונקציות שיש להם מימוש. הבעיה הזאת לא יכולה לקרות בכלל בג'אווה. כי מה הייתה הבעיה פה? שיש שדה, נכון? בג'אווה זה לא יכול לקרות. אבל לא מימוש. לא, בטודו זה לא בעיה. לא, אבל אפשר לכתוב שם של קלאס, זה לא יעשה את הבעיה. בסדר? עוד פעם. אין לו. זה קלאס אבסטרקטי מאוד מופשט, מאוד טהור, שיש לו אך ורק פונקציות אבסטרקטיות. הוא משמש אותנו רק למטרה שנייה של ירושות, זוכרים? לירושות יש שתי מטרות. למטרה הראשונה הוא לא משמש אותנו בכלל, המטרה הראשונה זה לקחת משהו באבא ולהתאים את זה אלינו. המטרה השנייה אמרנו רק בשביל להגדיר מערך של כאלה. כן, להפך, לבין ראשון ושני, לשני ראשונים. כן. אני אחזור, אני עוד לא, אני מסיים, יש לנו עוד זמן. אינטרפייס הוא קלאס אבסטרקטי שמכיל אך ורק פונקציות מופשטות, פונקציות אבסטרקטיות, והוא משמש אותנו רק למטרה שנייה של ירושות, רק בשביל שיהיה אפשר להגדיר מערך של כאלה. אינטרפייס זה ממשק, זה סוג של ממשק לקלאס. בסדר? תרשמו, בג'אווה קלאס יכול לרשת מקלאס אחד בלבד, ומכמה אינטרפייסים שאנחנו רוצים. בג'אווה קלאס יכול לרשת מקלאס אחד בלבד, לא ניתן לרשת בג'אווה משני קלאסים, אבל מותר לרשת מקלאס אחד ומכמה אינטרפייסים שאנחנו רוצים. שבעברית לקלאס יכול להיות אבא אחד וכמה אמהות שאנחנו רוצים. בסדר? זה בדיוק הסיפור של שם שלך, לא? לאה בדיוק הייתה אחד מתוך ארבע. נכון, אז לך זה מוכר באופן אישי, כן? טוב, סתם.
שוב פעם, בנות, אינטרפייס הוא קלאס אבסטרקטי לכל דבר שאין לו שדות ואין לו פונקציות ממומשות. קלאס אבסטרקטי יכול להכיל גם שדות וגם פונקציות ממומשות. אינטרפייס לא את זה ולא את זה. לכן, הוא לא מייצר לנו אף בעיה מהסוג של בעיית מעוין, בסדר? ואינטרפייסים משמשים אותנו אך ורק בשביל שיהיה לי רפרנס, כאילו מערך של אבות. בסדר? בג'אווה שוב פעם משתמשים המון באינטרפייסים, ואנחנו נתחיל עכשיו דוגמה של ליסט, שוב פעם, אני לא בטוח שנסיים את זה היום, אני אסביר לכם מושג שהוא נורא חשוב בג'אווה ובאנדרואיד שנקרא ליסנרים, שליסנרים זה אינטרפייסים. בסדר? אני הולך ליצור קלאס שנקרא אנימל. New Java class נקרא לו אנימל, ועל ההתחלה הוא יהיה אבסטרקט. אנחנו יודעים, אנימל אין כזה דבר בטבע, אנחנו רוצים שהוא יהיה אבסטרקט, בסדר? אנחנו נגדיר לו string private string name. איזה תכונות יש עוד לכל החיות? שם וצבע, בסדר? אני חושב שצבע יש לכל חיה. ו-private, בסדר. אנה, את לא חייבת להרוס, כן? סתם. הצבע יכול להשתנות, לא. המיליון, כן. נכון, אבל לא יכול להשתנות, זה בסדר. ואז, מדוזה יש צבע, שקוף, בסדר, יש. Alt, Insert. קונסטרקטור, שניהם, סבבה? איזה פעולות תמיד יש לחיה? לכל חיה? לכל חיה יש פוד? לא, יש חיות שלא אוכלות. יש חיות שנולדות ולא אוכלות, זה ידוע. להיוולד, כן? Be born. כל חיה נולדת. אנחנו יודעים איך חיה נולדת? לא, כי כל חיה עושה את זה בדרך אחרת, נכון? אז בואו נגדיר פעולה public void born. מאחר שאנחנו לא יודעים איך היא ממומשת, אנחנו מגדירים אותה כ-abstract. בסדר? סבבה? אז זה אבסטרקטי. מה? לא, יש תהליך לידה שונה הרי לכל חיה, אז אנחנו לא יודעים, כן. הבנתי, טוב, אני לא רוצה יותר מדי דברים, בואו נעשה את זה בקטנה, לא, את צודקת, לגמרי, פשוט אני רוצה לעשות כמה שיותר קצר, אני לא רוצה לשגע את זה. ובואו נגדיר לפעולה שהיא לא אבסטרקטית, public void show. הרי כל חיה אפשר לראות אותה, כן, אז אנחנו נעשה, מאחר שאנחנו באינטליג'ן, אנחנו נעשה out. name is plus name plus color is plus color. אז פעולה הזאת לא אבסטרקטית, היא כן קיימת באבא. ומה זאת פעולה להיוולד? כן אבסטרקטית. בסדר? עכשיו, איזה פעולות לא כל החיות עושות, אמרנו? סאונד. אז איך אני פותר את הבעיה? אני הולך ל-SRC ובמקום ליצור Java class, אני כן עושה Java, במקום לעשות Java class, אני כן עושה Java class. רק פה אני במקום class בוחר interface, רואים? אמרתי לכם, interfaces ברוב המקרים נגמרים ב-able, כאילו מסוגל. אז מי שיודע לעשות sound הוא soundable, אוקיי? אינטרפייס שנקרא סאונדאבל, אם תראו רוב האינטרפייסים הם אבל, ראנאבל ויש עוד כאלה. ואני מגדיר לו פונקציה שנקראת make sound, בסדר? public, אמרנו abstract, נכון? אבל לא חייבים לרשום מילה abstract, כי זה תמיד abstract. באינטרפייסים היא תמיד abstract, אז לא אפשר לרשום abstract, אבל לא חייבים. public void, sound. make sound
סאונד. בסדר? אז הנה הגדרתי אינטרפייס. אפשר לרשת ממנו. הוא לא מכיל כלום, רק פונקציה אחת. אני יכולה גם אינטרפייס שסתם לקרוא אותו פיצ'ר, ואז אני אצטרך סתם קלר. זה פעולות בלבד, זה פעולות בלבד. אינטרפייסים זה לפעולות בלבד, בסדר? בוא, כן, בוא נעשה עכשיו. בוא נעשה... השאלה היא, אני יכולה לעשות כמה פעולות באינטרפייס? כן, כן, נכון, נכון, נכון. אפשר לעשות כמה פעולות באינטרפייס אחד, בוא כרגע לא נעשה את זה. בוא נעשה, מה אמרנו פעולה שנייה? מוב, נכון? אז אינטרפייס יקרה מובאבל, מסוגל לזוז, בסדר? לא חובה, לא חובה, לא חובה. מה? מה? לא, לא, זה מקובל. יש כאלה שלא, נגיד ליסנר שנלמד אותם כנושא הבא, הם לא מסתיימים באבל, כן? מובבל, ואנחנו נגדיר לו שוב פעם, בנות, אני מקווה שזה ברור, פאבליק לא חייבים לרשום מילה אבסטרקט, כי זה by default אבסטרקט, תמיד זה אבסטרקט, זה לא רק שזה by default, זה תמיד אבסטרקט. נקרא לזה מוב, וזהו. בוא נתחיל ליצור חיות. בוא ניצור חיה שהיא לא כזאת ולא כזאת. אלמוגים לא עושים צליל עד כמה שידוע לי, נכון? אז בוא ניצור New Java Class, נקרא לה קורל. בסדר? והוא אך ורק יורש extend מ-animal. בסדר? למה יש הודעת שגיאה? קודם כל נכון, צודקת קונסטרקטור, אבל קודם כל הסיבה היא שהוא דורש לממש פונקציה אבסטרקטית של אבא, פונקציה בור, אוקיי? בגלל זה יש הודעת שגיאה, הוא גם בגלל קונסטרקטור. מה זאת אומרת, הוא דורש לכתוב אותה לפני שאתה מגדיר את זה כיורש? ברגע שהחלטת שאת יורשת מקלאס אנימל, את מתחייבת לממש את כל הפונקציות אבסטרקטיות. אוקיי, ולמה נמצאים? כי לא מימשתי עדיין. זה לא כתבת את הקלאס. לא, אבל כבר כתבתי קורל. ולא מימשתי עדיין את הפונקציה, נכון? אז בעצם אתה חייב קודם כל לממש את כל אבסטרקטיות. כן. ביחד. אבל כל העניין של אקסטרקט, שאתה רוצה להשתמש בפונקציה שלנו. נכון. אבל לא רק, זה שני דברים. גם להשתמש, כמו שאת אומרת עכשיו, אני מקבלת משהו מאבא, אבל יש גם התחייבות, רגע. ההתחייבות שתממשה את כל הפונקציה, זה לא סתם לרשת מאבא, זה גם את מתחייבת. אבל למה הוא יעביר את המאבא? למה הוא יעביר את המאבא? שנייה, לא הבנתי, עוד פעם. אתה אומר, נגיד, באבא יש... אני שנייה אותי. אז עושים Alt-Enter, ועושים Implement Method, Born, והודעת שגיאה לא נעלמה מסיבה נורא פשוטה, דורש גם קונסטרקטור, אבל זה כבר היה לנו. והפעם כן הודעת שגיאה. נעלמה, כי מימשתי פונקציה אבסטרקטית, בסדר? בוא רק נממש אותה, איך מישהו יודע איך נולד זה? מלמוג? מישהו יכול להסתכל בוויקיפדיה? אנא. אין לי מושג, לא יודע, אני אף פעם לא חשבתי איך נולד. אבל הוא נולד ממשהו, לא יודע. I was born, איך אומרים ברוח קודש? Holy Spirit. לא יודעים, בסדר, אז רוח הקודש, בסדר? טוב, לעומת זאת בואו ניקח חיה שהיא רק זזה, פיש, נכון? לא פיש, פיש זה יותר מדי כללי, איזה דג אתם רוצים שהוא זז? שרק? שהוא זז ולא עושה צלילים. שרק? איך? New Java Class, שרק, שהוא גם יורש מאנימל, נכון? אנימל, אבל הוא לא רק יורש מאנימל, הוא גם יודע לזוז. איך יורשים מאינטרפייס לא על ידי extension, אלא על ידי מילה אחרת? implements. אז הנה למדנו מילה חדשה, implements movable. מה שכתוב פה
קריש הוא חיה בעצם שזזה. זה הגיוני, נכון? וואה, מצלמים אותי, איזה כיף. חשבתי טלוויזיה כבר הלכה וזה. implement methods, הנה הוא מימש את שתי הפונקציות וגם קונסטרקטור. איך אגב קריש נולד? אני לא יודע, מביצה או... אבל מביצה. קריש לא יונק, זה דולפין יונק. אני ממש גרוע ב... בואו נעשה קודם move, s out, I move very fast and eat people. איך הוא זז? הוא זז מהר וטורף אנשים, כן? סתם. אז איך הוא נולד? אנא, איך אומרים באנגלית איך הוא נולד? אין לי מושג, מה... I was... strategy pattern במדעי מחשב, אם יש כמה דרכים, בסדר? ובואו נגדיר חיה שהיא גם וגם. איזה חיה שהיא גם זזה וגם עושה קולות? מה? קריש נראה לי. קריש לא עושה. לא, קריש מתקשר כאילו ב... אולטרה, לא, אבל הוא לא עושה קול. אולטרה סגול. טוב, לא משנה. אבל זה לא קול, זה לא סאונד, זה סיגנל, זה סיגנל קוראים לזה, זה סיגנל. זה סיגנל, סיגנל. סיגנל אודיו, זאת אומרת, חיות אחרות שעמור לך. בוא, אני מנסה לפשט, אני מנסה לחפף ועד בד... נכון, אני מנסה לחפף בשביל שאנחנו נתקדם, בסדר. אני מחפף, בסדר, לא מסתיר את זה. מי עושה גם וגם? צ'יקן? לא צ'יקן, איך אומרים? צ'יקן. אז צ'יקן הוא גם וגם וגם, הוא גם חיה, implements, extends animal, ו-implements, איך רושמים? implements גם movable, ואז רושמים פסיק, וגם eatable, לא, soundable. sound. ואז הוא מממש את שלושת זה, וקונסטרקטור, וזהו. איך הוא נולד? I was born from, טוב, פה אני אפילו יודע. כן, עשיתי alt enter הוא הוסיף. כן, alt enter מוסיף. בסדר, אני... println, I was born. From egg, chicken, הוא לא יודע לעוף, נכון? אפילו שהוא מנסה בצ'יקן זה, chicken run, איך נקרא המצויר הזה? I can only run and can't fly. ואיזה צליל הוא עושה? איך כותבים? קלאקרים? קלאקר? ככה? לא אה... ספלינג? לא משנה. טוב! אז הנה הבאנו דוגמה לפי דולב לא מושלמת, אבל לפי הנדסת תוכנה כן מושלמת. יש לנו שלוש מחלקות, אחת רק חיה, אחת גם חיה, גם חיה שזזה, ואחת גם חיה שזזה וגם עושה צליל. זה גם מאוד הגיוני מבחינת בני אדם. איך? עם יו? קלק? או, עכשיו אין עוד עד שקיעה. זהו,
זה הסבר על אינטרפייס. אני שנייה עוצר הקלטה ואני איתכם.